קורה, אני קים ותודה שחזרתם לסרטון שלי. לפני שנתחיל אני רוצה להגיד לכם שכשנגיע ל-30,000 רשומים אני הולכת לעשות הגרלה, וזה הולך להיות הגרלה הכי מטורפת שהייתה אי פעם בערוץ שלי והכי יפה שאני חושבת שאי פעם ראיתי. אז אם אתם חדשים ורוצים שהגרלה תגיע כבר, אז תירשמו לערוץ שלי, ואם אהבתם את הסרטון אני ממש אשמח שתעשו לי לייק. בסרטון של היום אני הולכת לעשות לכם את הטרנד הכי לוהט שיש בעולם, ומשום מה הוא לא הגיע לישראל עדיין, וזה לשחזר תמונות של אינסטגרמר. וברגע שחשבתי וואי בא לי לעשות את זה, השם הראשון שעלה לי לראש זו אלין כהן. אלין כהן היא בעצם אחת מושיות האינסטגרם הכי גדולות ושוות בארץ, מי שלא מכיר אותה אז איפה אתם חיים? ואמרתי יאללה, אני הולכת לשחזר את התמונות שלה. חייבת להגיד שזה היה הדבר הכי קשה שעשיתי בכל החיים שלי. אלין ואני כל כך כל כך שונות, גם בצבע עור שלנו, גם בתווים שלנו, גם של הפנים, גם של הגוף, אנחנו כל כך כל כך כל כך שונות, שזה פשוט היה נורא נורא קשה. אז אם בא לכם לראות איך היה לי ואיך יצאו התוצאות, תמשיכו לצפות. איזה מזל שיש לי את השפתונים של אלין, וכשאלין שמה אדם אדום זה כנראה הולך להיות מיילין, ויש לי אותו, אז אני איך תשים אותו. אז זאת התמונה הראשונה, היא אחת התמונות האחרונות של אלין מהאינסטגרם, ואמרתי, זה כל כך אלין שבא לי לנסות לעשות את זה. אוקיי, פור של הלוק מוכן, האמת שאני לא יודעת מה אני חושבת עליו, לא יצא לי ממש טוב, אבל זה הכי טוב שאני יכולתי לעשות. והמייל שלי פה, מפרווה כמובן לא אמיתית. בגלל שהגוף שלנו כל כך כל כך שונה, אז לעשות את זה ככה שזה יהיה בדיוק בזוויות הנכונות זה היה ממש קשה, ואני לא מאפרת טובה כמו עלי או מי שאיפר אותה שם, ולכן האיפור שלי היה מאוד מאוד שונה ממנה. אגב, לכל מי ששואל, כן, השפתיים שלי ממש עקומות והן ממש ממש שונות משל אלין, ככה שהתמונה הזאת, אני לא יודעת, אני הייתי נותנת לה 7, פשוט כי אני כן מרגישה שהצלחתי לעשות את הכל נורא דומה, חוץ מזה ש... שום דבר שם לא נראה כמוה. עכשיו אנחנו הולכים לעשות משהו שאני כמעט ולא עושה. אני הולכת לפתוח את החלון שלי. ואז אנחנו נצלם את זה כאילו כלפי חוץ. וואו, ממש יש שמש. התמונה השנייה, והיא הייתה לי הכי קשה לצלם, בעיקר כי עמדתי על עדן החלון והייתי בלי נעליים, וזה פשוט כאב לי בטירוף. הייתי צריכה לעמוד בכזה זווית מוזרה. כל כך הרבה זמן זה לקח לי מלא זמן לצלם את התמונה הזו. השמיים היו לבנים, אז הייתי צריכה לערוך את זה באיזושהי צורה. כן, אני לא טובה בעריכה ואין לי פוטושופ, אז פיקמונקי, תודה שאתה קיים, אבל זה לא התוצאה שציפיתי אליה. אני כן חושבת שהרבה דברים יצאו דומים, אני חושבת שיצאת אותה די מגניבה. אני הייתי נותנת לזה 8. רשמו לי בתגובות כמה אתם הייתם נותנים לכל תמונה ואיזו תמונה לדעתכם הייתה הכי טובה. והתמונה האחרונה, זו התמונה הזו, זו תמונה ממש ממש ישנה של אלין, ואני חושבת שמה ששונה מהתמונה הזו לשאר התמונות שלה בכללי באינסטגרם, כנראה אימא שלה או אח שלה או איזה מישהו צילם בצורה לא מקצועית, זה כנראה גם נראה לי צולם מהטלפון. ושאר התמונות אלה תמונות שהן נורא נורא מושקעות, זה תמונות שכאילו עברו הרבה דברים בדרך, זה לא תמונות שפשוט צולמו מהאינסטגרם והועלו. אז אמרתי כן, אני אקח גם תמונה ישנה כזו. באמת שזו הייתה תמונה ממש ממש קלה לשחזר, חוץ מזה שישבתי בצורה ממש לא נוחה. אבל אני חושבת שזו התמונה שיצא לי הכי טוב לשחזר אותה. שוב, הגוף של אלין ושלי ממש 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 שונה, וזה לא יצא מאוד דומה, אבל זה יצא הכי דומה שאני חושבת שלבנה כמוני יכולה לעשות. או, סיימנו! וזהו, זה 3 תמונות ששחזרת. תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה לכם עוד סרטונים כאלה, ואיזה אינסטגרמרית הייתם רוצים שאני אחזור תמונות שלה. זה יהיה ממש מצחיק אם תגידו לי לשחזר גם תמונות של בנים, אז זרמו על זה. תגידו לי מה יצא לדעתכם, מי מהתמונות יצא לי הכי דומה או הכי פחות לא דומה. אם אהבתם את הסרטון אני אשמח על הלייקים שלכם, ואם אתם חדשים בערוץ אני אשמח אם תירשמו. וזהו, תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי!